וואי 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 חברים, איזה כיף זה לפתוח את אפליקציית המסחר שלי ולראות שעוד פעם התיק שלי נפל בעוד $2,000. בדיוק בשביל זה נכנסתי לתחום הזה, זה כל כך כיף להפסיד כסף שעבדתי כל כך קשה בשבילו. כן. טוב חברים, אם אתם לא אוהבים לראות את זה, אז אין מה לעשות, אולי העולם הזה הוא לא בשבילכם, או שאולי טווח ההשקעה שלכם הוא לא מספיק ארוך, כי מניות זה מכשיר מאוד מאוד תנודתי ומסוכן. אם אתם לא פה לפחות לטווח של ה... 80 שנה הקרובות פחות או יותר, אין לכם מה לחפש פה, אוקיי? אז וואו. אז בוא, השנה הזאת הוציאה אותי מאיזון, 2022 התחילה בצורה מאוד מאוד דרמטית, כאילו אם 2021 לא הספיקה כדי להדיח את החבר'ה שלא קשורים לעולם הזה, 2022 ככל הנראה תעשה את זה עם הנפילות שאני רואה עכשיו, אפילו הדאו שמכיל בתוכו את המניות היותר משעממות, היותר מסורתיות, התעשייתיות, עם המכפילים הנמוכים והרווחים הגבוהים, גם שם הוא בנפילה מתחילת השנה, ככה שלא יודע מה עוד יהיה. טוב חברים, בכל מקרה אין לכם יותר מדי מה להתבאס. אם אתם פה לטווח הארוך, זו ההזדמנות שלכם לקנות יותר בזול. היום אנחנו הולכים לדבר על 3 מניות צמיחה, מניות שהן מלכתחילה יותר מסוכנות, אבל עכשיו אחרי שהן נפלו לא מעט מהשיא שלהן, אולי זה הזמן להתחיל לפחות לקנות קצת, לקבל חשיפה עם קצת פלפל עתיק, כי אנחנו בסופו של דבר רוצים להגדיל אותו כמה שיותר מהר, צריך בשביל זה קצת להסתכן. אז היום אנחנו נדבר על המניות האלה, נדבר על המודל העסקי, על התמחור, על הפיננסים קצת, וכמובן על הסיכונים, אני אנסה להתייחס גם לזה. וזהו, אני ממש מקווה שתהנו, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אז פה אנחנו מדברים על השקעות, על שוק ההון, גם על הדברים המכוערים בשוק ההון שחייבים לדבר עליהם. תעשו לייק, תעשו סובסקרייב, ככה אתם תומכים בערוץ ועוזרים לי להגדיל את החשיפה שלו. יש לי הרבה דברים שהכנתי לכם, אנחנו מתחילים. תודה רבה שחזרתם חברים, כמו תמיד נתחיל באזהרה הקבועה, שמה שתשמעו זה לא ייעוץ או המלצת השקעות, וכל החלטה שאתם עושים היא לפי המחקר שלכם בלבד, או לפי ייעוץ מקצועי שקיבלתם, שילמתם עליו כסף, ייעוץ ככה שייתן לכם להפסיד כסף, אבל בצורה יותר חוקית. בכל מקרה, אנחנו עם 3 מניות צמיחה, לפני שנדבר עליהן, אם אתם רוצים לקבל עוד תכנים, אז קודם כל תירשמו לערוץ, תדיקו את הפעמון, ככה כל פעם שאני מעלה סרטון אתם מקבלים התראה. בנוסף יש לי אתר אינטרנט שעולות לשם סקירות, כתבות, מאמרים, סרטונים, כל הדברים האלה. כל זה בחינם, אתם בסך הכל צריכים לשים אותו במועדפים, כדי שגם שם, כל פעם שמשהו יקפוץ, אז אתם תהיו מעודכנים. אתם גם יכולים לעקוב אחרי באינסטגרם שלי שמופיע לכם פה, וגם בתיאור למטה, ושם אני מעלה בסטורי תקונים, כל מיני שטויות על צ'לסי, דברים שאני קונה, דברים שאני מוכר. יש לי גם קבוצת טלגרם עם קרוב ל-800 אנשים פעילים שכל הזמן מתווכחים שם לשטויות. כבר קשה מאוד לעקוב אחרי זה, אבל תצטרפו אליהם, יש שם גם כן תובנות מעניינות, וקל לעקוב שם אחרי הסרטונים שאני מעלה, וכתבות, וכל הדברים האלה. ובנוסף, בקרוב הולך להיות פה משהו מטורף שיפורסם, ככל הנראה בימים הקרובים. אני עדיין עובד על כל מה שקורה מאחורי הקלעים. מי שעוקב אחרי בסטורי כבר יודע למה אני מתכוון, אז שווה לכם לעשות את זה, כל הלינקים למטה, שוב אני מזכיר. טוב, היום אנחנו עם 3 מניות, כמו שהבטחתי. המניה הראשונה תהיה מניית זום. הטיקר סימבל שלה הוא ZM. כרגע כשאני מצלם את הסרטון, המחיר שלה הוא $166, אבל כמו שאתם יודעים, מניות לא תלויות רק במה שאני אומר, והמחיר שלהן משתנה כל הזמן. אני לא אתפלא אם עד סוף הסרטון, אם תשקיעו בזום $10,000, אתם כבר תחזיקו משהו כמו 3% מהחברה עם הקצב של הנפילות שלהן. מאוד מאוד מצחיק להסתכל על המניה הזאת. לפני בערך שנה, טיפה יותר, זום נסחרה באזור $559 למניה, מה שמשקף נפילה של 70%. מסי כל הזמנים, שזה פשוט מטורף. אני אפילו זוכר את הסרטון שהכנתי עליהם לפני יותר משנה, עוד כשהרקע שלי פה, למי שזוכר, היה שונה, ואמרתי שזאת המניה שאני רוצה לעשות עליה שורט, שזה אומר לאמר נגדה, לא בגלל שאני כל כך שונא את העסק שלהם, אלא בגלל שאני מאוד לא אוהב את איך שהם נסחרים. הם נסחרו בזמנו באזור המכפיל מחירות של 50. אם אין לכם מושג מה אמרתי, עזבו את מה שאמרתי, זה אומר שזה יקר בטירוף. זה בעצם אומר שהשוק מתמחר את זה שהמגפה הולכת להימשך פחות או יותר לנצח, וכל העולם הולך לעבור לזום 24/7 ולשלם לו איזה $1,000,000 פר שיחה. משהו כזה בערך, בסדר? אבל עכשיו הסיפור הוא לגמרי אחר. זום זו מניית צמיחה, הם הרוויחו מאוד כמובן ממה שראינו וממה שממשיך להתפתח, ולכו תדעו איך הוא עוד ימשיך להתפתח. ועכשיו הדברים מעטים, הצפי שלהם לעתיד נראה יותר חלש. בנוסף, הם לא כל כך נהנים מכל שאר הדברים שהולכים בשוק, זה לא שהם נופלים לבד. אבל בסופו של דבר תשאלו את עצמכם, אתם אוהבים את המודל העסקי הזה או לא? אז אני חושב שאני מתחיל יותר להסתכל עליו בצורה חיובית. הדבר הראשון שאני רוצה להתייחס אליו קודם כל, הוא שמניות צמיחה. בדרך כלל כשמדברים על מניות צמיחה, והמניות שאני מדבר עליהן גם בהמשך, סובלות מסיכון אחד גדול. והסיכון הוא שהן לא רווחיות כרגע. למה זה קורה? בגלל שחברה, נגיד, מוכרת שירות או מוצר מסוים, נכנסים לצורך הדוגמה $100 לחברה, ואז בערך 60, 70 או $80 הולכים בשביל לקדם את העסק הזה להמשך, במחקר ופיתוח, או בפרסומות לפייסבוק, גוגל, או לפלטפורמה אחרת. ואז החברה צומחת במחזור המחירות,
אבל ההפסדים של רק הולכים ומתעצמים, וזה מן הסתם מוסיף לסיכון. כן? זום לא סובלת מהבעיה הזאת, כי היא הצליחה להפוך את המודל העסקי שלה לרווחי מאוד, מהר מאוד. זאת אומרת, יש הרבה חברות שהתפוצצו ב-2020 ו-2021, שלא תיתו, אבל זום עושה את זה גם בצורה רווחית. לפי דעתי, שולי הרווח שלהם עומדים על אזור 30%. בקיצור, זה אומר שהם מטורפים בקטע הזה, וזה ממש ממש מצוין. עכשיו, איפה מגיעה הביקורת לגבי המודל העסקי של זום? הרבה אנליסטים והרבה משקיעים, לפחות ממה שאני יודע, ממה שאני קורא, ממה שאני מסתכל, אני בדיוק כמוכם, חשוף לאותו מידע, פשוט אני נמצא בתחום הזה יותר שעות במהלך היום, זה מה שאני מתעסק בו. ומה טוענים? טוענים שלזום אין מוט, אין יתרון תחרותי. כלומר, חברות אחרות יכולות לבוא ולחכות את המוצר של זום. זה נכון? אבל זה לא אומר שאם חברה תחכה אותו, זה בדיוק יצליח ויתפוצץ בצורה שלהם. הם ינפו מאוד מאוד לטובתם את כל העניין של המגפה, והיום כמעט לכל אחד יש משתמש של זום. אז או שהוא לא משלם עליו כסף, אבל הוא מוסיף ערך, כי ככל שיש יותר אנשים, זה תורם יותר, בוא נקרא לזה, זה נקרא network effect. יש כזה מין יתרון תחרותי, שככל שיש יותר אנשים בפלטפורמה, אז זה כמו ש... איך אני אסביר לכם את זה? יש דוגמה טובה עם הטלפון. אם יש רק טלפון אחד בעולם, אז אין לו ממש יתרון. אבל ככל שיש לו יותר אנשים טלפון, אז גם אתה צריך שיהיה לך טלפון כדי לא להיות מנותק משאר הסביבה. בקיצור, אני מקווה שזה היה מובן, אבל זום כרגע יש להם שליטה מאוד מאוד יפה, מאות מיליונים של משתמשים. ובנוסף, מה שהתחלתי להגיד, שזום כנראה תמצא דרך לעשות כסף גם על המשתמשים שמגיעים בחינם, כנראה דרך פרסומות זו דרך הקלה ביותר, ולפי דעתי המודל העסקי שלה רק ימשיך להיות יותר ויותר רווחי בעתיד. עכשיו השאלה, לאן המגמה הולכת מכאן? אנליסטים מצפים לצמיחה די חלשה ביחס למה שראינו לשנת 2022 או ל-2023, לפי איך שהם מדווחים. בתכל'ס זה לא כזה משנה, זה בקיצור ל-12 חודשים הבאים. לפי דעתי זום יש לה הרבה מאוד מקום להפתיע, ואם איך שהם נסחרים עכשיו, הם יכולים רק להפתיע, כי הם נסחרים כבר כמו חברה בוגרת, אבל בתכל'ס יש להם עוד הרבה מאוד לאן לגדול. איך שאני רואה את העולם קדימה, קודם כל, המגפה הזאת כנראה לא הולכת לשום מקום, הולכת להישאר איתנו פה בכמה שנים הקרובות לפחות. אני רואה יותר וובינרים, יותר עבודה היברידית, זאת אומרת, עבודה שמאפשרת גם להגיע למשרד וגם לעבוד מהבית. בדרך כלל החברות האלה משתמשות בזום. אני רואה יותר ויותר מוסדות אקדמיים ובתי ספר שמשלבים את זום בתוך המערכת לימודים שלהם, יותר מורים פרטיים שמעבירים שיעורים מרחוק. זה מאוד מאוד עוזר. בקיצור, זה לא הולך ללכת לשום מקום, ויש להם כבר את המותג, יש להם את הנטוורק אפקט הזה, מה שדיברתי קודם עם הטלפון, לא יודע אם זה היה כזה מובן, תקראו על זה קצת או משהו, ובגלל זה זה סבבה, כמובן שיבואו עוד חברות שירצו להתחרות, אבל סקייפ קיימת כבר המון המון זמן, לא נראה לי שהם מנפו ככה לטובתם את השנה האחרונה, גם גוגל מיטינגס, גוגל, יש להם כל כך הרבה פעילויות, ככה שאם אתם תמחקו את המיטינגס הזה, זה לא ישנה שם יותר מדי. זום לעומת זאת מתעסקים אך ורק בזה, ובגלל זה עכשיו, אחרי שהמניה נסחרת איך שהיא נסחרת, היא נראית לי מאוד מאוד מעניינת ואני שוקל לקנות אותה. כמובן שאם אני אצליח לקבל עוד הנחה, אם אתם זוכרים, דיברנו על זום כבר לפני בערך חודש, שם המניה עלתה באזור 180-190, היום היא כבר באזור 166. עד הסרטון הבא אולי 150-140, ושם זה כבר יהיה בכלל פצצה, שם כבר אני לא אוכל להתעלם, אני כנראה בוודאות אתחיל לקנות מניות. אז זאת הייתה החברה הראשונה שלנו להיום, תוסיף אותה לרשימת המעקב בבקשה חברים. הבאה בתור היא מרקדו ליברה. אין לי מושג אם אני אומר את השם הזה נכון, כי זו חברה דרום אמריקאית, מייצגת את אמריקה הלטינית. יש כאלה שמכנים אותה eBay של אמריקה הלטינית, כן? ככה זה לפחות התחיל. eBay למי שלא מכיר זה כמו marketplace כזה, כמו אמזון. אתם באים לסוג של קניון אינטרנטי ואתם יכולים לקנות פחות או יותר כל דבר. אז ככה זה התחיל, אבל עם הזמן מרקדו ליברה, או איך שלא מבטאים את השם הזה, מי שיכול לתקן אותי למטה, נפתחו להרבה יותר שירותים. הם נהיו לאט לאט כמו פייפל, זאת אומרת, הם מתעסקים עם תשלומים, עם סליקות. הם נהיו כמו גוגל, כלומר, בתוך הפלטפורמה של מרקדו ליברה, אם אני רוצה להיות מדורג גבוה יותר, מה אני עושה? משלם על פרסום, זה מאוד מאוד רווחי. הם נהיו כמו פדקס, כל עניין המשלוחים, לוגיסטיקה. הם התחילו לתת הלוואות לעסקים. זאת אומרת, יש להם הרבה הרבה מאוד שירותים שונים והמון אפיקים להתפתח. כל השוק של האי-קומרס גדל פחות או יותר בכל העולם, ואמריקה הלטינית לא שונה מזה. למרקדו ליברה יש כרגע 79 מיליון משתמשים פעילים, ולפי מה שאני קורא זה מייצג 12% מתוך האוכלוסייה ששם היא פועלת. כלומר, יש להם עוד הרבה מאוד לאן לגדול. אם אנחנו מסתכלים על המניה שלהם, גם הם לא חסינים למה שקורה בקרב מניות צמיחה בכמה חודשים האחרונים, כשהמניה שלהם נפלה מהסי קרוב ל-50%, וכרגע היא נסחרת באזור $1,000 פלוס מינוס, אתם יודעים, זה מאוד מאוד משתנה. כמה דולרים לפה, כמה דולרים לשם, לא עשו יותר מדי הבדל. מבחינת שווי שוק, אני מניח שהם מסחרים בדומה לזום, אבל הם מייצרים הרבה יותר מחירות. מצד שני, המודל העסקי שלהם הרבה יותר רחב, וקצת יותר קשה להעריך אותו במדויק, אבל בגלל כל אפיקי הצמיחה השונים שלהם, הם מאוד מאוד מעניינים. כמובן שיש פה סיכון, כי החברה פועלת מחוץ לארצות הברית, ואנחנו כבר הסתבכנו עם כמה חברות שפועלות מחוץ לארצות הברית, כמו וויקס, שהיא בכלל מישראל, וכמובן, אליבאבא, שהיא מסין.
פה אנחנו חשופים לשוק הארגנטינאי, הברזילאי, הקולומביאני. זה כרגע לא נשמע יותר מדי מסוכן, אבל איך תדעו, אני כבר התחלתי עם משהו כזה בעבר, וראיתם איפה אנחנו נמצאים עכשיו. לכן אני אקח עוד קצת זמן כדי לחקור מה הולך להיות שם. ככל הנראה, המניה לא תחזור להיות איפה שהייתה בין לילה. אז אני אקח את הזמן עם המחקר שלי, ובכללי יש לי הרבה מאוד חשיפה לתחום של האי-קומרס, התשלומים, הפרסום, ככה שזה לא בוער לי, אבל המניה נראית מאוד מאוד מעניינת, בעיקר אחרי הנפילות האחרונות. שימו עליה עין, וכמובן שאנחנו נדבר עליה עוד בערוץ בכמה חודשים הקרובים. המניה האחרונה להיום היא חברה שהיא יותר מסוכנת מהשתיים שדיברנו עליה קודם, כי גם זום זה מודל עסקי שהוא די מוכח, מרקדו ליברה זה חברה שמייצרת מיליארדים של דולרים בהכנסות, ובזמן האחרון גם התחילה לייצר מעט מאוד רווחים. החברה הזאת היא יותר ספקולטיבית, והאמת דיברנו עליה בערוץ לפני קרוב לשנה. קוראים לחברה הזאת Curiosity Stream, הטיקר סימל שלהם הוא Curi, C-U-R-I, ואני יודע שחלק מכם רוצים לשמוע על המניה הזאת כי אולי קניתם אותה, אולי אתם שוקלים לקנות אותה בעקבות הסרטונים שאני בעצמי דחפתי. האמת שאני השקעתי בהם, ההשקעה לא הלכה כל כך טוב, אבל מלכתחילה שמתי שם מעט מאוד כסף, כי זה הייתה סוג של מניית קזינו כזאת, כמו אימור מאוד מאוד מסוכן, ולצערי זה לא השתלם לי, לכן החלטתי לפני כמה חודשים לחתוך מהפוזיציות המאוד מאוד הפסדיות, אבל מאז שחתכתי הם נפלו עוד יותר, וכרגע הם נסחרים בערך באזור $5. כשדיברתי עליהם בפעם הראשונה הם נסחרו באזור $15, אז תבינו כמה זה יכול להיות מסוכן, במיוחד אם אתם מוגבלים לפרק זמן מסוים, אוקיי? בואו נחזור לשורשים, מבחינת מודל עסקי, Curiosity Stream, כמו שאולי השם מרמז, מייצרים תכנים, וככה הם עושים כסף, או על ידי מנויים, או על ידי השכרת תכנים לפלטפורמות אחרות, ככה שאם אתם למשל צופים באמזון פריים או בסקאי או בכל מיני פלטפורמות אחרות של סטרימינג, יכול להיות שחלק מהתכנים שם הם של Curiosity, ואז יש להם איזשהו מודל חלוקת רווחים. לגבי התכנים, התכנים שלהם מתמקדים בתוכן שהוא תיעודי, דוקומנטרי. בהתחלה, לפי המחקר שלי, חשבתי שזה יהיה הרבה יותר מעניין, אבל בתכלס זה, טוב, זה אולי יכול להיות קצת טמבל כזה, אבל זה תכנים של היסטוריה, מדע, טבע, קצת טכנולוגיה ודברים כאלה. זה מאוד מאוד מעניין, אבל אני לא אחד שיושב וביום יום רואה את זה באופן קבוע. יש לזה קהל, יש מיליונים שאוהבים את זה, ויש להם עוד לאן להתפתח. התוכן הזה הוא מלכתחילה הרבה יותר זול לייצר אותו, ככה שבעתיד יש להם פוטנציאל להיות יותר רווחיים מחברות אחרות בתחום, שזה מאוד מאוד מעניין. איך נזכרתי בהם גם דרך אגב לאחרונה? קודם כל שאלו אותי כמה אנשים פה בתגובות, מה הם קיורי, תעיף מבט, הם כבר $5 וכאלה. ובנוסף ראיתי איזשהו ולוג של היוטיובר מיסטר ביסט, שאם אתם לא מכירים אותו ואתם לא חיים את היוטיוב, התוכן שלו לגמרי שונה ממה שאני מפרסם, אבל היוטיובר פשוט מטורף. לפי דעתי היוטיובר המכניס ביותר, לפחות נכון לעכשיו, עם מיליונים של צפיות, ובעצם באחד הוולוגים שלו ממש בסוף הוא פרסם את Curiosity Stream, בגלל שהם עשו עליו דוקו. קודם כל אני צפיתי בדוקו הזה, אם אתם במקרה מכירים את מיסטר ביסט, ואתם מעריצים אותו או whatever, הוא בן אדם באמת מאוד מיוחד, והדרך שלו ביוטיוב מדהימה, אז הדוקו הזה מעניין, אבל מבלי, כאילו בלי קשר, יש הרבה מאוד חשיפה לבן אדם הזה, הוא פרסם את Curiosity, הרבה אנשים בטח ירוצו לראות את זה, אני שוב מדבר על מיליונים, מיליונים, מיליונים של אנשים שעוקבים אחר ומעריצים אותו, ובשביל להיחשף לתכנים שלהם, שימו לב כמה כסף אתם צריכים לשלם, $15 בשנה. זה המבצע האחרון שהיה להם בקריסמס. בדרך כלל זה באזור בין $15 ל-$20. אצל נטפליקס זה בערך פי 10 יותר בשנה, בערך פי 10. מן הסתם זה גם חוויה אחרת, כן? אין עדיין מה להשוות בין שתיים. זה לא השוואה הכי טובה בעולם, כי לנטפליקס יש תכנים הרבה הרבה יותר איכותיים, אבל אם קיורי יתחילו ללכת בכיוון הזה בשנים הקרובות, דוקו מעניין, אתם יודעים על פשע, על לסקר דמויות סופר מעניינות, אני חושב שזה יכול לעבוד, להביא להם הרבה יותר עיניים, הרבה יותר צופים איכותיים, ולעזור להם להמשיך לצמוח. כמובן שזו חברה סופר מסוכנת, בגלל שהם לא רווחיים, הם לא קרובים לרווחיות. יש הרבה מאוד תחרות בעולם הסטרימינג, והם כמובן, ברגע שהם לא מייצרים רווח, הם יכולים לדלל את המשקיעים, ולאורך זמן זה פוגע, אוקיי? מה שאני כן אוהב בהם, מבחינת מספרים בשנים האחרונות, הם מראים מגמה יפה מאוד של צמיחה, וכאן אני מראה לכם גם תחזית צמיחה של אנליסט מאתר Seeking Alpha, שמעריך שבסך הכל צמיחה של 25% בשנה עד 2026 תביא את המניה להתפוצצות. אני לא רוצה להיכנס למספרים יותר מזה, כי אז יתפסו אותי במילה וישקיעו דווקא לפי זה, אבל הוא נתן השערה של 25% צמיחה ואפסייד מאוד מאוד גדול למניה. תשאלו את עצמכם אם אתם מאמינים לזה, זה עסק שהוא יותר מסוכן, אבל עם סיכון גבוה גם יכול לבוא התפוצצות גבוהה. יכולה לבוא התפוצצות גבוהה, והמניה כבר נפלה הרבה. דרך אגב, לא דווח שם שום דבר כזה גרנדיוזי שהיה אמור להפיל אותם, הם פשוט נסחפו לנפילות בשוק, שפשוט קיימות בשוק באופן כללי, וככה לא התמזל מזלם של המשקיעים, אבל למי שסבלני, אני לא הייתי עכשיו רץ למכור אותם. אז אולי אני זה שעשיתי את הטעות,
ואנחנו נראה מה יהיה איתם. זו מניה שהיא ככה על הרדאר, נראה אם אני אקנה אותה. במידה וכן, אני כמובן אעדכן בפלטפורמות השונות שאתם חייבים לעקוב אחריי דרכם. זהו חברים, יש עוד המון תכנים שיעלו החודש הזה, תישארו מעודכנים, תעשו לייק, סובסקרייב, תשתפו את זה אם אתם יכולים, ואנחנו ניפגש ממש בקרוב, אוהב אתכם המון, תודה שצפיתם. להתראות.